טוב בידי. ריטי יקרה, תחלמי. לחלום זה כיף, ולהגשים עוד יותר כיף. תחלמי ותחווי ותלמדי ותצרי ותאהבי ותתרגשי ותסעי ותראי ותחווי הרבה הרבה חוויות, ופשוט תעופי. תעופי עם הדמיון ועם הרצונות שלך, עם החשקים שלך, ותצליחי, אני בטוחה שתצליחי. את אחת ויחידה, אין דומה לך. נפתחת כעלי כותרת, פורחת כפרח, יפה ונבונה, אהובה ומחובקת על ידי כולם. מזל טוב לכולם. אני מאחל לך שתהיה אחות כמו שאת, ושכל מה שתעשי יהיה טוב בהצלחה. באדם ומרים שירו שירו לשם, כי גאו כי גאו גאו. באדם ומרים שירו לשם כי גאו גאו, סוס ורוחבו שאמא ואבא הם לא נמצאים בבית, את עוזרת לנו. ומזל טוב. מזל טוב, ושתמשיכי להיות מצחיקה כמו שאת, ועוזרת וכיפית, וזהו.
איזה אחות היא ברית אביטל? חברה. ואת אוהבת אותה? אז הנה אני שיקה.